שלום נשמות, שמחה מאוד להקליט לנו את החומר הזה, שמחה מאוד על כל מה שעלה עבורנו, שמחה מאוד עלינו, שמחה מאוד שאני יכולה לדבר יותר ולהישמע יותר ולהעביר את החומר. באמת שמה כאן כוונה מכל הלב שהדברים יעברו בצורה הכי שאני יכולה, שאני מסוגלת, והכי נכונה לכם. אתמול בערב קרה פה משהו יוצא דופן, שהוביל אותי לנקודה מסוימת, שאותה אני גם בין היתר רוצה להביא. אתמול בערב, מי שלא יודע, אני חיה ביורט, החשמל שלי הוא סולרי, החיים הם ללא תשתיות, זאת אומרת, אני חיה חיים די, מה שנקרא ירוקים, עם כל מה שזה אומר. יש גם לא מעט אתגרים בזה. ואתמול הילדה שלי עברה לאבא שלה, והייתי פה, הכנתי לי קקאו טעים, וראיתי סדרה, וככה רגע נחתתי. ואז פתאום בבת אחת, פשוט נרבע החשמל. וזה משהו שלא קרה פה אף פעם מאז שאני חיה פה. ובאמת איזו חוויה יוצאת דופן. כי על פניו שמעתי על החשמל, אז כאילו לא הייתה סיבה שהחשמל ייפול. אבל במשך איזה שעתיים שכבתי פה, אחרי שעברתי יומיים נורא אינטנסיביים, ואולי הכי מאתגרים שעברתי עד כה באימהות שלי, והרגשתי שאני חייבת ניתוק. הרגשתי שאני פשוט חייבת ניתוק, ושמשהו בי ממש מבקש להתחבר ממקום צלול בי. אבל הרבה פעמים אנחנו מרגישים משהו כזה, ואז אנחנו מתפתים לכל הדברים החיצוניים שכאילו אומרים שככה אנחנו ננוח, או ככה אנחנו רגע נתנתק, או נתחבר, או רגע נהיה עם עצמנו וכו'. אז זה מה שקרה לי אתמול. אני שעתיים שכבתי פה, ובמשך השעתיים האלה אני הרגשתי שאני ממש זקוקה לאיזשהו ניתוק. כאילו כמו התכנסות פנימה, כמו התבודדות אפילו. אבל לא עשיתי משהו בנידון. ואז פתאום התנתק כל החשמל. עכשיו, כשמתנתק כל החשמל, זה אומר באמת כל החשמל. וזה גם היה מלחיץ, כי אני לא מכירה את המערכת ברמה כזאת, שאני באמת יכולה ללכת ולבדוק וזה, וגם לרגע אפילו חששתי שאולי הרסתי משהו, למרות שבפועל לא עשיתי שום דבר מיוחד, הוא יוצא דופן, ודווקא שמרתי על החשמל, כי היו ימים מעוננים, ובימים מעוננים מאוד ככה שומרים על החשמל. והייתי פה באיזה רגע שאני שוכבת פה על הספה, הכל נכבה. עכשיו, אני גרה ביישוב שאין בו פנסי רחוב או פנסים בכלל, זאת אומרת שאם הכל נכבה, אז יש חושך, באמת חושך. גם מחוץ לחלון שלי, אבל הלילה היה קצת בהיר, אז ראיתי את העצים וראיתי את הטבע, אבל עדיין זה היה ככה, פתאום שקט וחשוך. ומה שהרגשתי, איך פתאום לקחתי נשימה. פתאום ממש לקחתי נשימה, והרגשתי אוקיי, עכשיו אני יכולה לנוח. אז אחרי שעברתי את כל החששות והמקרר והכל, הלכתי והדלקתי לי נרות בכל הבית, והדלקתי אחד בשירותים, ואחד במרחב הכללי, ובחדר שינה. ואמרתי, אוקיי, אנחנו מעמיקים רגע עכשיו בתהליך, אז אולי מתוך המקום הזה שנשם, מתוך המקום הזה שמרפא, ומתוך המקום הזה שאני גם לא מרגישה שיש
משהו שצופה בי, אלא שזה רק אני והטבע, ופתאום גם הרגשתי כמה זמן לא הרגשתי את זה. כמה זמן לא הייתי רק אני והטבע, כמה זמן לא הרגשתי את התחושה הזאת, להיות באחדות שלמה עם הטבע, בלי טלפון, בלי שום דבר. הטלפון שלי באמת היה על אחוזים בודדים אחרונים בסוללה שלו, והנחתי אותו הרחק ממני, ופשוט נכנסתי לחדר והתחלתי לכתוב רצונות. כחלק מהעמקה של התהליך שלנו, אנחנו באמת הולכים לכתוב עכשיו, היום, מחר, בימים הקרובים, שוב רצונות, כמו שאמרתי שנכתוב בכל שבוע, ועל זה אני אתן איזושהי הקלטה בנפרד. ופתאום יצאו ממני באמת רצונות שאולי כשיש הסחות חיצוניות אני פחות מעמיקה עד עליהם, או שאני פחות נותנת להם מקום, כי יש כל כך הרבה דברים לתת להם מקום. ושמחתי, זאת אומרת, ידעתי שזה לא סתם קורה, ידעתי שזה לא סתם קורה אחרי יומיים כאלה, ידעתי שיש לזה את הסיבה. ואני מתמסרת לסיבה הזאת, אני לא שואלת שאלות, אני לא מכניסה את הפחד, אני לא נזקקת לדבר, אני לא צריכה שום דבר מלבד מה שכרגע מתקיים עבורי, ואני מודה על זה שזה מה שמתקיים. זאת אומרת, מציאות שבה אני יכולה לנשום, מציאות שבה אני יכולה להיות מחוברת לטבע, היו פה את הצרצרים, היה את השקט של הלילה עם הרבה מאוד קולות לילה שיש כאן באזור נקודתי שאני גרה בו כרגע. סביבי הכל באמת טבע וחורש ועצי זית והרבה הרבה הרבה רעשי לילה. ואפילו פתחתי לחלון, למרות שבימים האחרונים הייתה לי אלרגיה לצמחייה, אבל ממש הסכמתי לעצמי לנשום, והסכמתי לעצמי להיות, והסכמתי לעצמי לרצות דברים, דווקא מתוך השקט ודווקא מתוך ההרפאיה הזאת. וישנתי את אחד הלילות היותר טובים שלי, הלילה, ואני לא ישנה הרבה. יש לי ילדה קטנה, עם כל מה שזה מביא בלילות, וגם הרבה פעמים כשהיא לא איתי, הלילות שלי הם לא תמיד רצופי שינה, נדיר שאני ישנה. נדיר שאני ישנה, ואני ישנה טוב. והלילה הרגשתי שהייתה לי שינה אחרת. והרגשתי שהיה חסר לי הזמן הזה עם עצמי, זמן קסם אני קוראת לו, זמן קסם. זמן שלי ושל הנשמה שלי. זמן אני מקשיבה לה. אנחנו רגע באיזו אחדות. ואני גם מסתכלת על מה עולה לי מתוך האחדות הזאת הרבה פעמים. וזה לא משהו שאני מתעכבת עליו, זה משהו שאני פשוט נותנת לו מקום. ואז הבוקר קמתי לתוך כל מיני תיקונים ודברים שאני צריכה להתמקד בהם, בעקבות ההפסקה הפתאומית של החשמל, וקפצתי כבר על הדרך לקנות כמה דברים, יום שישי, חזרתי, הכנתי לארוחת בוקר, והייתה איזו רוממות רוח כזו, ואז אחרי שסיימתי לאכול, הרגשתי עצב. הרגשתי כל מיני דברים. אני חושבת שהרבה זמן לא נתתי לעצמי בכלל, לא היה פנאי. לא יצרתי את הפנאי. להקשיב למה שרוצה שאני אקשיב לו. הרגשות האלה שאנחנו בדרך כלל מדחיקים. לא נותנים להם מקום. לא מאפשרים להם להרים את הראש. ממש הרגשתי את זה עולה, והרגשתי בין היתר את האוטומטים שלי מנסים להוריד את זה, ממש להוריד את זה.
ואז אמרתי, לא, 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 לא. אני עכשיו נשכבת, עם כל זה שזה יום שישי, ויש עניינים, ויש לי פגישה, וצריכים להגיע לפה אנשים, אני נוגע לחשמל והכל. לא, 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 אני עכשיו נשכבת פה, על הספה, ואני מרגישה איפה זה נמצא בגוף, ואני נותנת לזה לצאת מתוכי, ולא רק שאני נותנת לזה לצאת מתוכי, אני נותנת לזה רגישות, למלא את כל הגוף שלי. ואני אומרת עכשיו משהו מאוד מאוד חשוב, אני מספרת לכם משהו מאוד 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 חשוב. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי זה דבר שעבדתי איתו כשהייתי חולה. ושכחתי כמה חשוב לתת פריקה רגשית, עצמאית, לעצמנו. ללא שום התערבות חיצונית, עיניים חיצוניות, לב חיצוני, נשמה חיצונית. או עזרים חיצוניים שלנו, רק אנחנו עם עצמנו. ובגלל שלא עשיתי את זה הרבה זמן, לרגע באמת הייתה איזו תחושה של זרות כמעט, ורגע אחר כך הרגשתי איך עצב ממלא לי את כל הגוף, ולא תמיד אנחנו חייבים לדעת גם למה הוא קיים. כן, לפעמים תעלה נגיד סיטואציה, יעלה משהו, אבל לפעמים הוא פשוט שם, כמו שהוא, בלי הסברים, בלי העמקה. ונתתי לו למלא את כל הגוף שלי, והכרחתי את עצמי לשהות עם זה. אני אומרת הכרחתי כי זה לא מובן מאליו. לבחור לשהות עם עצב בכל הגוף. עבור אף אחד מאיתנו. ושהיתי עם העצב, וזה כן עלה לכיוון של בכי, ואני מכירה את זה כי עשיתי את זה כמעט כל יום במשך חודשים, כשהייתי באיזשהו תהליך שלי, של החלמה, ובאמת למדתי את החשיבות המהותית לקיום שלנו בפריקה של רגשות עצמאית. והסכמתי את זה, אמרתי, גם אני אפקה, הכל טוב, פשוט לתת לזה להיות. ואני חושבת שאחד הפחדים שלנו הרבה פעמים מלתת לזה להיות, זה אנחנו מפחדים מהשדים שייצאו. אנחנו מפחדים מכמות הדברים שייצאו. אנחנו מפחדים מזה שנקרוס. אנחנו מפחדים מזה שזה יציף לנו לגמרי את הכל. ועד שאנחנו יציבים, לא. והייתי בנינוחות הקיומית הזאת באמת של אחרי שישנתי סוף כמו שצריך, וטוב, ונחתי, ובאיזה חיבור כזה שקט עם עצמי, ועם הנשמה שלי, ואמרתי, דווקא עכשיו, כשהפחד הכי רוצה שאני אפחד, דווקא עכשיו אני אתן את מלוא המקום לעצב הזה. ונתתי לו מקום, ומיד שסיימתי, אמרתי, וואי, אני חייבת לספר את זה לכם. כי נזכרתי בחשיבות, באמת, אני לא יכולה לתאר כמה הרגשות המודחקים האלה נתקעים לנו בתוך התאים של הגוף. ואיזה דברים נבראים מהם במהלך השנים. ומי שעבר פה מחלות קשות, חוויות סוף מוות, מי שעבר פה קצוות, יודע על מה אני מדברת. כי לרוב בחוויות האלה אנחנו באמת מסתכלים בתוך התאים. אנחנו יודעים ממה זה נברא. והפריקה הרגשית הזאת, הרבה פעמים באמת גם טוב לשכב אפילו בתנוחת עובר, ולהרחיק הכל, את הטלפון, את כל הרעשים שאנחנו יכולים להרחיק הכל, כשאנחנו באמת יכולים לתת לעצמנו רגע שלא מפריעים לנו בו. אנחנו יודעים שאף אחד לא ייכנס פתאום למרחב, אף אחד לא ייקח לנו מהזמן הזה. ולתת לעצמנו להרגיש. לפעמים טוב באמת לשים יד באיזשהו אזור שזה מרגיש האזור. אני הרגשתי את זה נגיד באזור של הרחם היום. להניח שתי ידיים, להרגיש את זה עולה. בדרך כלל זה עולה
לי זה לפעמים אפילו עושה מהפחד קצת בחילה. להרגיש את זה עולה, לחצות את הבחילה, אם ויעלה, יכול להיות שגם בכלל לא יעלה, או איזה שהם רגשות ככה יותר, פחות נעימים, פחות רגילים שלנו. זה יכול כן להרגיש בגוף שיש איזושהי כמו ריאקציה, ופשוט לתת אישור לדבר הזה למלא לנו את הגוף. אוקיי? אנחנו רגילים בלהדוף. אנחנו רגילים בלהדוף כמה שיותר רגשות. כל היום. כל היום. אין זמן. צריך לעמוד בתפקיד הזה, בתפקיד הזה. הופ, נגמר היום, לילה טוב. אנחנו לא נותנים לזה מקום. ואם אנחנו לא יוזמים את המקום הזה, אם אנחנו לא יוצרים אותו בעצמנו, הוא לא יהיה שם. ובסופו של דבר, הרבה פעמים, אחד הדברים שעלו לי זה, שאנחנו מרגישים שהאנרגיה שלנו מפוזרת. שאנחנו מרגישים שהאנרגיה שלנו מפוזרת, כי היא באמת מפוזרת. היא באמת מפוזרת. חלק מהחקירה שלי של החושך זה, לאן הולכת האנרגיה שלנו? האנרגיה שלנו מפוזרת ברמה שאנחנו אפילו לא מסוגלים לדמיין. וההתכנסות הזאת פנימה, ולתת לעצמי מקום, זה כמו שאנחנו נותנים לעצמנו מקום בהודעות, כמו שאנחנו נותנים לעצמנו מקום ברצונות שאני מבקשת מאיתנו לרשום עכשיו, כן? ואני שואלת, מה את רוצה? מה אתה רוצה? מה אנחנו רוצים? רגע, יש לזה מקום. וכמו שאנחנו לומדים לתת מקום לשיח שלנו עם עצמנו, בזה שאנחנו כותבים את הדברים, ואנחנו מקדישים לזה את הזמן, ואנחנו בוחרים להקדיש לזה את הזמן, למרות המציאות. אותו דבר גם הפריקה הרגשית הזאת. היא קדושה. היא קדושה. תחשבו שאם אנחנו באמת, מכונה, אוקיי? מחשב, לא משנה. זה לגיטימי שאנחנו נצטרך לפרוק אנרגיה, בשביל שתיכנס אנרגיה חדשה. זה לגיטימי שאנחנו נצטרך לאבד אנרגיה ולשחרר אותה מהמערכת שלנו בשביל שתיכנס אנרגיה חדשה. אוקיי? הרבה פעמים אנחנו מרגישים כבדות בחיים, כי אנחנו לא פורקים אנרגיה, כי אנחנו דחוסים בה, ואנחנו נאחזים בה, בכל מיני סיפורים שאנחנו מלבישים עליה, ואנחנו לא מאבדים עם עין את החומר הזה, את האנרגיה הזאת, והיא תקועה לנו במערכת. והרבה פעמים כשבאמת עובדים על ריפוי טבעי בתוך מחלות קשות ובתוך תאים סרטניים, רואים את זה, רואים חוויות לא מעובדות, רואים חוויות רגשיות לא מעובדות. ואני יכולה להגיד לכם ממני שאני במשך שנה רק פרקתי את זה. רק פרקתי את זה. וזה היה מטורף, הכמות. עכשיו, לא צריך להגיע לחוויות קיצוניות בשביל לפרוק אנרגיה. אנחנו בנויים באופן כזה שאנחנו מוכרחים לפרוק אנרגיה. ואני מאוד שמחה שנזכרתי בזה, שלאלוהים יש איזו דרך קוסמית מיוחדת תמיד להזכיר לי את הדברים שידעתי, וגם הפעם הוא הזכיר לי את זה באופן כזה, שמאוד אהבתי להיזכר בזה. וכן, נגיד, היום בתוך החיים שלי, ועם אימהות והכל, וזה יכול להיות כל כך אינטנסיבי, איזה פריקת אנרגיה. לפעמים אין לי זמן לאכול, לפעמים אין לי זמן לצרכים הכי בסיסיים שלי. ועדיין, במקום ללכת לכל מיני הסחות, אחרי שהילדה שלי נוסעת ולהתעסק בכל מיני מילוי חיצוני, שכבתי עכשיו על הספה, ונתתי לעצב לשטוף לי את החיים. זה לא שלא פחדתי, זה לא שלא עלה לי שוב הפחד מוות, זה לא שלא עלה לי פחד מהצפות שהזיזו אותי מהבלנס, שאני מרגישה רגעית, כי הכל גם ככה עכשיו איך אני אגיד, בגלים גבוהים.
אבל עדיין נתתי לזה. נתתי לזה את המקום, כי מגיע לנו לתפקד באופן חופף ותואם את מה שאנחנו. אנחנו בין היתר ישות אנרגטית בגוף הפיזי הזה, אוקיי? אנחנו חייבים לפרוק רגשות. אני בכוונה אומרת חייבים, וזה לא מונח שאני אשתמש בו הרבה בחיים שלי, כאילו מי שמכיר. אנחנו חייבים לפרוק רגשות. וכן, הרבה פעמים זה יכול להיות גם בטיול טבע, וזה יכול להיות באיזו טבילה במים קפואים, זה יכול להיות בספורט מסוים, זה יכול להיות בטיפול שיעשו לנו, צמחים שיתמכו תהליכים. יש לזה הרבה צורות, אבל הצורה, אם אתם שואלים אותי, הכי בסיסית שמוכרחה להיות בתפעול של הישות הזאת שאנחנו, זה שאנחנו נדע לפרוק רגשות של עצמנו. שאנחנו נדע לקחת את הזמן היזום הזה, שכמו שעם הודיות, אתם זוכרים שהתחלתם לרשום הודיות, והיה קשה לחצות, נכון? היה קשה לחצות את הסף הזה. אבל אחרי שחציתם אותו, התחברתם, נכון? אותו דבר כאן. זה לא משהו שהמערכת שלנו אומרת, וואי, איזה יופי, אנחנו הולכים עכשיו לעשות פריקה רגשית, אנחנו הולכים עכשיו להרגיש כל מיני רגשות שאנחנו מדחיקים, אנחנו מראש לא רוצים להרגיש אותם, אז אף פעם לא מרגיש שזה חשק מטורף לעשות את זה, אבל כשאנחנו זוכרים שאנחנו בסופו של יום גם האמא והאבא של עצמנו, ואנחנו מוכרחים לתפעל את המערכת שלנו באופן ראוי, ובאופן בריא, ובאופן נכון למערכת הזאת, ולנו, בקיום שלנו, בחיים שלנו, ואנחנו חייבים, אם אנחנו רוצים להתקדם ולהתפתח, לפרוק רגש, בשביל שאנחנו נוכל להמשיך לפגוש את החיים, גם חלקים חדשים בתוך החיים. זה כמו כאיבה, שהיא חייבת לעכל דברים, ואם היא לא מעכלת טוב, זה דופק כל כך הרבה מערכות. אוקיי? ואם אנחנו לא נעכל את החיים כמו שצריך, ולא נעשה את התפעול של הסדר הזה, לא יהיה מקום לחדש להיכנס, יהיה תמיד עד גבול מסוים. מכירים את זה, תקרת הזכוכית? אני בטוחה שאתם מכירים, גם אני הכרתי את זה שנים. ואני יודעת שאם אני מגיעה לתקרת זכוכית, משהו אני לא מתפעלת אותו טוב. משהו צריך להשתנות. וזה בדיוק זה. אוקיי? אם אתם מרגישים תקרת זכוכית, ואם לא, אני שמחה בשבילכם מאוד. אבל אם אתם כן, קדימה לאיבוד רגשי. אוקיי? כי ברגע שאנחנו ניתן אישור לרגשות שלנו להתקיים ולמלא אותנו, הם מתקלים. זאת אומרת, הם מתמוססים. אין להם צורך להמשיך ללחוץ אותנו מבפנים. הם מגיעים לתכלית שלהם. הם מגיעים בשביל שנרגיש אותם. וברגע שאנחנו מרגישים אותם, הם ממשיכים כאנרגיה הלאה. גם הם רוצים להמשיך הלאה מאיתנו. גם הם לא אוהבים להיות תקועים בנו. גם הם רוצים להרגיע לתכלית קיומם. אז בזה שאנחנו מסכימים להרגיש אותם במלואם, אנחנו בעצם גם עוזרים להם ועוזרים לנו. אוקיי? אנחנו גם בין היתר מפנים מקום בשביל שהחיים ימשיכו להתגשם דרכנו, בשביל שהחיים ימשיכו לזרום דרכנו, ושתהיה סירקולציה בריאה. והסירקולציה הזאת מתרחשת מעוד כל כך הרבה דברים, אבל כרגע אני אתמקד רק בחלק הזה, כי החלק הזה הוא מהותי, החלק הזה הוא בסיסי, החלק הזה הוא חשוב. ואם אני רגע אתעכב על איך אנחנו עושים את זה, אז אנחנו באמת, חשוב שנהיה במרחב שאף אחד לא מפריע לנו בו. חשוב שלא נקציב את זה בזמן. חשוב זאת אומרת, אפשר להגיד בשעתיים הקרובות, כן? אבל לא עכשיו 20 דקות. לא, ממש לא.
זה לא לתת לרגשות מקום להיות במלואם. זה לא. יש גם רגשות שהם יותר מודחקים, יש רגשות יותר ביישנים, יש רגשות כל מיני. ואנחנו חייבים לעשות את המעשה האהבה הזה כלפי עצמנו, ולתת לעצמנו זמן. זמן לא מוגבל, אוקיי? כשאנחנו נותנים לעצמנו להרגיש. כשאנחנו שוכבים עם עיניים עצומות, ואנחנו פשוט נושמים. נושמים נשימות עמוקות, ולאט לאט זה יתחיל להגיע. לאט לאט זה יתחיל להגיע, כי אין לאן לברוח. אין מסכים, אין ילדים, אין מסכות, אין מסכות. לא משנה מה המסכות שלכם, אוקיי? וכשזה מתחיל לעלות, לא לפחד, לא לפחד. תנו לרגש להגיע לתכלית קיומו. תסכימו ותגידו אפילו בכל רם, בעצמכם, בתוך עצמכם, לא מחוץ אצלכם, כי זה כאילו מוציא מהבועה. בתוך עצמכם, אני נותנת אישור לרגש הזה למלא את כל הגוף שלי. אני נותן אישור לרגש הזה למלא את כל הגוף שלי. אוקיי? ולתת לזה למלא אתכם. ולהרגיש את זה. ממש להרגיש את זה. וכשאתם מרגישים את זה, לא לברוח. לא לברוח. ובהתחלה זה קשה. לא לברוח. מחשבות יבואו. לא לברוח. לא לברוח. לפעמים אני אפילו סופרת תוך כדי שזה יכניס אותי לשם. כשאני מגיעה ל10, אני פשוט נותנת לעצמי לגמרי להרגיש. וזהו. אני לא בורחת. אני לא חושבת דברים אחרים. אני נותנת את תשומת הלב שלי לגוף. נטו לגוף ולמה שעולה דרכו. ולאט לאט, אחרי שזה מגיע לשיא העוצמה, שיוכל להביא גם כמויות של בכי. ממש כמויות של בכי והתכווצויות בבטן והכל. ותלכו עם זה עד הסוף. תלכו עם זה עד הסוף. זה ישחרר אתכם לחופשי. תלכו עם זה עד הסוף. אחרי שאתם מסיימים לעשות את זה, לאט לאט, אחרי שאתם מגיעים לפיק, לאט לאט זה מתחיל להירגע. זאת אומרת, הרגש מתחיל להשתחרר ולהמשיך הלאה. אוקיי? ולפעמים אנחנו גם נרגיש את אותו עצב, או את אותה סיטואציה, במחזוריות, עד שלגמרי תצא מהמערכת שלנו. ולפעמים זה משהו רגעי. ולפעמים זה לא יגיע לבכי, ולפעמים זה כן יגיע לבכי, לפעמים זה יגיע אפילו לצרחות של סבל. אבל תנו לעצמכם את זה. כי זה מחזק את המערכת החיסונית של הקיום שלכם. זה משאיר אתכם חזקים. זה משאיר אתכם שבויים. זה משאיר אתכם בסירקולציה טבעית של חיים בתוככם. אנרגטיים ולא אנרגטיים. אוקיי? אם אתם תסכימו לעצמכם לעשות את זה, ותחצו את הפחד מוות גם, של אוי ואבוי אם אני ארגיש. אוי ואבוי אם אני ארגיש. ותחצו את זה. אתם תצאו לחופשי, אתם תסיימו סשן כזה עם עצמכם, ותגידו, מי גאד, איך לא עשיתי את זה עד היום? איך עד היום לא פרקתי רגש? זה כאילו הכי, זה הכי. ואתם תלכו, האור פנים שלכם יהיה יפה יותר. אתם תלכו בגב זקוף יותר. כי אתם תדעו שאתם מפעילים את המערכת שלכם נכון. אתם תדעו שאתם הרופאים, ואתם בעלי הבית שלכם. לא שום דבר חיצוני. ואין דבר יותר חופשי בעולם הזה שאנחנו חיים בו מהידיעה הזאת. אין דבר. זה החופש. הידיעה שאתם פורקים את הרגש של עצמכם, ואתם מפעילים את המערכת שלכם כמו שהיא צריכה להיות מופעלת. אתם מתפעילים אותה נכון. וזה הדבר
שאומנם כתבתי פה דברים שאני רוצה להעביר, ואני אעשה אותם בהמשך, אבל זה הדבר שהרגשתי שהוא הכי נחוץ עכשיו. זה הדבר שהוא הכי נכון. זה הדבר שהוא בולה עכשיו. הדיוק שלו הוא אלוהי. ועם הדיוק הזה אני מעבירה את זה אליכם. ושתהיה לנו שבת של שלום. חיבוק.